ברשות חבריי מסיעות האופוזיציה, אני מתכבד לסיים את מצעד הגיחוך הזה שאנחנו עוברים פה בשעות האחרונות, ונשאיר לחברינו מהקואליציה לבחור את הפרק בספר, לבחור את הכתבה מהעיתון, לעשות את כל מה שצריך בשביל שהזמן יחלוף, ובינתיים יתנהלו הדברים הרציניים שבשמם, אני מניח, מתכנס ראש הממשלה בלשכתו בירושלים, אולי במקומות אחרים. אין לי בכלל ספק, ולו הקטן ביותר, שבעודנו יושבים כאן ומספרים סיפורים, מישהו עוסק בשאלות מאוד מהותיות של איך תיראה הדמוקרטיה הישראלית, איך עושים איזון נכון בין הרשויות השונות. שום דבר אחר לא מעניין שם, זה הסעיף הראשון שאותו בודקים, ועליו יש התעכבות ארוכה מאוד, אני בטוח, אחרת היינו גומרים את כל העניין הזה בהרבה פחות זמן. אין לי בכלל ספק שנושא מדיניות הביטחון וההשקעות לטווח ארוך הם הנושא השני בסדר החשיבות, כי הרי אנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון שחייבת להיות מאוד חזקה ולהגן על עצמה. אז אין לי שום ספק שכל הדיונים שקורים עכשיו עסוקים אך ורק בשתי הסוגיות האלה: איך נהיה פה דמוקרטיה צודקת, איך נהיה פה חזקים מבחינה ביטחונית. וכן, יש עוד דבר נוסף שבוודאי עושים אותו, כי אכן במדינת ישראל לצערנו יש פילוג בין החלקים של החברה, בין החלקים של העם, בין אזרחי ישראל, ואנחנו חושבים, כך ודאי אומר לעצמו ראש הממשלה, חברים. אם הח"כים יפריעו לי זה נראה לי אחלה, אם זה לא הח"כים יפריעו לי נראה לי לא טוב. חבריה. חברים, בצד שמאל. אז אני משוכנע שאת נתניהו מטריד מאוד הפילוג שמתרחש בעם, וזה הסעיף השלישי שהוא עוסק בו כשהוא בא להרכיב את הממשלה. איך תהיה בו דמוקרטיה? איך נגן על המדינה? איך יחברו בין חלקי העם השונים? איך יתקרבו חרדים לחילונים, ערבים ליהודים, מזרחים לאשכנזים, או כל מה שצריך? ואיך מבטיחים חינוך שווה לכל אחד? אין שום דיון אחר. חברים, לא זה ולא זה ולא זה. הלכו לדברים אחרים, דנו על דברים אחרים, שמענו חלק מההצעות שעלו בניסיון להסיט אנשים. כל מיני הצעות עלו רק בשביל, בנזיד של משהו, לעשות עסקה, לעשות קומבינה. שמענו את ההצעות פה באמת מרחיקות לכת. יחס השרים וחברי הכנסת הוא בהחלט רחב ועולה בצורה מוצדקת. אבל יש דבר אחד, אדוני היושב ראש, שזה באמת הדהים אותי עד כמה הולכים לדברים הקריטיים ביותר שצריכים להיות במדינה. אם לא אכפת לכם, מיקי קיבלה הצעה שיחליפו לה את הכיסא אור לכיסא אחר. לזה לא האמנתי שיגיעו. לא האמנתי שיגיעו. אבל היא קיבלה הצעה כזאת, תגידי לי שלא. היא קיבלה הצעה כזאת. אז עכשיו, אחרי... בליכוד יש חוש הומור. כן, בדיוק. אז אני רוצה לעצור את החוש הומור, לספר לכם על משהו שהוא בוודאי פחות מצחיק. אנחנו יודעים, חברים, שאנחנו היינו בתקופת בחירות, ואנחנו חווינו, ובכלל זה אני, חווינו התקפות אישיות וירידה למקומות נמוכים בצורה בלתי רגילה. אני מניח שאם יהיו בחירות פעם נוספת, זה יקרה עוד פעם. לא נורא, גמרנו אימון יסוד, נעבור לאימון מתקדם, נעמוד גם בזה, שום בעיה. אבל ללכת לאימא של חברת הכנסת עומר ינקלביץ', להפעיל עליה את סך הרבנים בסביבה, שכל מה שהיא מנסה, אני מבקש שתקשיבו כי זה קריטי, שכל מה שהיא מנסה לעשות בכוחה הדל זה להתייצב בפני הבלתי אפשרי,
לשבת בתוך סיעה של 35 ח"כים שאינם באים מהמגזר החרדי ולייצג שם בצורה הכי מכובדת שאפשר את המגזר החרדי. ועל זה הולכים להפעיל עליה כל מיני דיני תורה כאלה ואחרים. אם לא הגענו לבושה, אז הגדרתי עכשיו את הבושה מחדש. ככה זה קרה. אז הכיסאות האילמים שיושבים פה שומעים, אבל דברי ימי ההיסטוריה יזכרו את הרגע הזה שבו הייתה אחת שניסתה לקרב בין אנשים ומישהו גורם לה להרחיק בין אנשים, ושההיסטוריה תשפוט את המהלך הזה. אני אומר לכם, ממש בושה, ואני אומר לכם, אנחנו באנו וראינו מערכות מורכבות, וכל פעם שהתברברנו, הלכנו למקום האחרון שהכרנו. זה יכול לקרות בחיים, אנשים עושים טעות בניווט, הולכים חצי לילה, הולכים יום, הולכים יומיים, מתברברים, חוזרים לנקודה האחרונה שהכרנו. לנתניהו הייתה הנקודה האחרונה שהייתה לו. איש עם ערכים, איש שמכיר את המקום, שיפסיק לנטוש, שיחזור לנקודה האחרונה שלו וינסה להתחיל מההתחלה. יש לי יסוד סביר להניח שהוא יוותר על האופציה הזאת, כי יש לו דברים יותר חשובים מהדבר הזה. אנחנו במצעד הגיחוך הזה לא נשתתף ונעשה כל מה שאנחנו יכולים שזה יקרה אחרת.